תקליט, כדי שיהיה לנו את זה מוקלט, לטובת מי שלא מסתדר עם הזום ואוהב לשמוע את זה אחר כך, או מי שרוצה לשמוע את זה אחר כך עוד פעם. אז כמו תמיד, כדי להכניס אותי למוד וגם אתכם, אני שם את הג'ינגל פתיחה שלנו. אפיק? מציאת עבודה עם המומחית מיכל מירוני, מתמודדים עצמאית, מפגש לליקויי ראייה ועיוורים בחסות רייט היר. וואו, זהו, אימצתי, מעכשיו ואילך, תמיד אפיק, חבל על הזמן. הרבה יותר טוב ממני, אז המון תודה, ובאמת ברוכים הבאים למפגש 47 של מתמודדים עצמאית, המפגשים רק בזום. תשתיק אותי חזרה. הנה, אין בעיה. המפגשים בזום שלנו ברייט היר, אפליקציית התמצאות והכוונה לאנשים קשיי התמצאות במרחב הציבורי. היום, לפני שאני ככה אציג גם את מיכל, אני רוצה, שמתי לב בחדשות, יש להם איזה חלק כזה שהם עושים, זו דעתי ואני תומך בה, או משהו כזה. אז רציתי לתת לכם רגע איזה 30 שניות על דעתי, אני גם מאוד תומך בה, מי שמכיר את הפינה הזאת שם בחדשות ערוץ 2. אז אנחנו היום ב-19/10/2020, ונתוני האבטלה הם מהגבוהים שישראל ידעה אי פעם, אולי מיכל תדע לספר לנו יותר ממני, אבל באמת נתוני האבטלה מהגבוהים שההיסטוריה הישראלית ראתה, ורק ברבעון האחרון, אם אינני טועה, אפילו עלו עוד מהרבעון הקודם לכך, ככה שמציאת עבודה זה צורך אמיתי, חזק, גדול, והפך להיות אולי אתגר גדול מבעבר. מיכל, שוב, תדע להגיד לנו יותר, היא מכירה את זה כבר משהו כמו עשור, היא תספר, אבל המציאת עבודה, האתגר הזה הוא מאוד מאוד גדול. אני מניח שלאנשים עם מוגבלות, האתגר הזה הוא אפילו גדול יותר, וכשאני חושב על זה, אני אומר, יש לנו בארץ ארגונים מדהימים במגזר השלישי, המון עמותות וארגונים ללא מטרות רווח שעושים עבודה נפלאה, אבל בעיניי, גם אנחנו כחברה מסחרית, כחברה עסקית, למטרות רווח, גם לנו יש אחריות בנושא הזה, כי זה אינטרס שלנו כחברה, שאנשים יהיו מועסקים, שאנשים ימצאו תעסוקה, יקלקלו את עצמם, יפרנסו את עצמם בכבוד ובגאון, ואני מאוד גאה במפגש היום ספציפית שיזמנו, אני גם מאוד מאוד מתרגש ושמח שמיכל הסכימה להגיע בהתנדבות כמובן למפגש הזה, כי בעיניי זה חשוב מאוד, אנחנו מדברים על המון נושאים, אבל זה אולי איזשהו קצת צו השעה, וזה הדרך שלנו כחברה, לעזור למי מכם שמחפש עבודה בימים אלה, ואני רואה שעוד מצטרפים אלינו, אז זה בכלל מצוין. אז זה מה שנקרא 30 שניות של זו דעתי ואני תומך בה, אנחנו במפגש 47, בשבוע הבא גם יהיה לנו מפגש, בדיוק את הפרטים. זה מה שנקרא עידן, זה מה שנקרא, אלו היו 60 שניות על מציאת עבודה. ברייט היר. תודה, אפיק. אז באמת אנחנו בשבוע הבא גם נקיים גם מפגש, את היום ואת השעה הספציפיים אני אשתף בוואטסאפ ובמיילים, אז מי שעדיין לא שם מוזמן להצטרף, והנה בעוד שעוד ועוד מצטרפים, זה הזמן להציג את האורחת כבוד שלנו היום, שזו מיכל מירוני. למיכל יש הרבה, לא יודע, הרבה, 10 שנים, מיכל? משהו כזה? מה, של מנטורינג? כן, מנטורינג ואימון. שנה. רק שנה, אבל ראיתי איזה עשור של אימון או משהו כזה. לא, אני מאמנת אישית שנה, אבל אני מגיעה מתחומי משאבי אנוש ושכר, שזה מעל 10 שנים. אז כמו שאתם מבינים, הכי טוב שמיכל תציג את עצמה, אני תמיד מפספס את זה, אז מיכל, לא, הכל טוב. אז בוקר טוב, אולי באמת ספרי לנו רגע בכמה מילים עלייך. אני אספר על עצמי בהמשך. קודם כל, זו זכות גדולה עבורי להיות כאן. כיף לי ממש, באמת הזכות הזאת להרצות ולהעביר את התורה שלי ואת הידע שלי בתחום, זה משהו שהוא מדהים וכיף גדול, אז אני מאוד מאוד שמחה להיות איתכם כאן. אני הכנתי מצגת, אני אתאר את הדפים שאנחנו נראה בכל אחת מהמצגות, מה שכן אני אשמח ששאלות כן נרכז לסוף, כי אני רואה שיש כאן הרבה, כאשר אני ארצה שאתם תשתתפו, אני אגיד לכם, ואז אתם תוכלו פשוט, גיליתי את זה מהזומים של הבן שלי, שאפשר ללחוץ על הרווח, ואז אפשר להגיד. ואז זה כאילו שנייה מוציא את המיוט, ואז לחזור. אז הנה, גם אני למדתי משהו חדש מהמורה של הבן שלי.
קצת עליי אני אספר בהמשך, זה לא תמיד עובד, פשוט מרימים יד ועידן עושה כן, להם... אלט וואי, מי שמכיר, כן? אלט וואי, אלט טט, מרים את היד ואני נותן לו, ואין שום בעיה. לא, אלט וואי, זהו. אלט וואי, כן. אוקיי, אז סבבה. הנה, אתה רואה, למדתי אפיק עוד משהו חדש, שזה כיף גדול. אני אספר על עצמי בהמשך, ואתם תבינו למה מבחינתי הכל, אבל הכל אפשרי. התמונה הראשונה שאתם רואים זה שלי, שאני עם כתר של מלכה ועם סמלה של מלכה, כי מבחינתי, זה גם הלוגו שלי, אני מלכה, ולמה אני אומרת את זה? מבחינתי כל אחד מאיתנו הוא המלך או המלכה בממלכה שלו. הוא יכול להביא את עצמו לאן שהוא רוצה להגיע. יש לו את היכולת לשים את הכתר על הראש, לקחת את השרביט בידיים שלו, לפרוס את השטיח האדום ולהגיע לאן שהוא רוצה להגיע, ואני אסביר ואנמק את הדברים שאני אומרת. אז אנחנו נמשיך. למה בעצם, קודם כל החזקתי כוס תה, נכון? מלכת אנגליה, מה היא עושה? היא יושבת ושותה תה, נכון? אז אנחנו, למה בכלל הגענו לתה? זאת אומרת, למה בכלל אנחנו כאן? אז רגע, אני אצמצם כאן את זה כדי שאני אוכל לקרוא. אוקיי, משבר הקורונה, מה קרה? קרה משבר הקורונה במרץ, הכניס את כולנו ב-15 למרץ לעידן חדש ולמציאות חדשה, אבל הוא גם יצר לחברות את היכולת לעשות אופטימיזציה. מה זה אומר אופטימיזציה? לסגור חטיבות, לפטר עובדים, עובדים שנראים פחות רלוונטיים או פחות יעילים. זאת אומרת, קרו גם כל מיני תהליכים בחברות, אני מסבירה את הרקע, קרו גם כל מיני תהליכים בחברות של פיטורי עובדים. אוקיי? מלבד מה שקרה כאן במשק, גם יש כאן יכולת לאופטימיזציה. לא צריכים להיות גאונים, כמו שעידן אמר, נתוני הקורונה והאבטלה הם מהגבוהים שנראו כאן. הנתונים האלה הם עדכניים ליולי, כרגע יש 1,000,000 מובטלים, שבאמת המציאות היא כזו. זאת אומרת, זו המציאות. יש אחוזי אבטלה גבוהים, יש פיטורים גבוהים, ולא צריכים להיות גאונים כדי להבין את זה. אבל אני יודעת מה אתם אומרים לעצמכם, זה לא רק אתם, זה כל מי שנמצא בתהליך הזה של חיפוש עבודה. השוק הוא קשה עכשיו, זה לא זמן טוב לחפש עבודה. גם ככה אני מחפש הרבה זמן, ועכשיו עם הקורונה אז בכלל. יש הרבה מתחרים, אני רואה אתם מעניינים בראש, יש הרבה מתחרים על כל משרה. הבעיה שאין לי מספיק ניסיון, הבעיה שלי זה להגיע לרעיון עבודה, משם אני כבר יודע מה לעשות. אלו בעצם כל הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, בנוגע למסוגלות שלנו להגיע לאן שאנחנו רוצים להגיע. ואני אומרת, ותכף אנחנו נדבר על זה, 0 מגבלות. המציאות, כפי שאנחנו נראה אותה, וכפי שאנחנו נתאר אותה, היא לשם תגיע. האם למישהו יש שאלות עד עכשיו לגבי מה שאמרתי? עידן? מישהו שאלות, לי אין, אבל אני מזכיר לכם, חבר'ה, אפשר דרך הצ'אט או בהרמת יד. הנה, ליאל גם מצטרף אלינו. אז 0 מגבלות אהבתי. 0 מגבלות, יפה. חלק גם חושבים, אני רוצה לעשות שינוי, אבל עכשיו, במצב הזה, כאלה שיש להם מרוויחים, זאת אומרת, עניין של שינויים, הם עובדים במקום עבודה, הם כבר מרוויחים הרבה כסף, יש להם כבר תנאים, מה, לוותר על כל זה? אין סיכוי בגיל שלי לעשות את השינוי. זאת אומרת, כל מיני מחשבות מעכבות שהן מנהלות אותנו, והן בעצם מונעות מאיתנו להוביל את עצמנו ולהגיע לאן שאנחנו רוצים להגיע. לחלק פשוט נמאס, שהולכים מלא קורות חיים, שום דבר לא עוזר, עושים שיחות נטוורקינג, אני יודע מה צריך לעשות וזה לא מתקדם, אני יודע מה צריך לעשות, אבל אין לי את המוטיבציה לעשות את זה. מתיש. אין לי את המוטיבציה. מתיש מאוד. חיפוש עבודה זה עבודה בפני עצמה. רגע, אוקיי. אני רוצה קצת לספר על עצמי, אוקיי? דיברנו על הניסיון. 19 לפברואר, קודם כל, אני בת 36, נשואה, פלוס 3 ילדים, גרה בבנימינה. כשהייתי בת 20, רציתי להיות פסיכולוגית קלינית. ולא התקבלתי לימודי פסיכולוגיה, ומאז הספינה של חיי שטה לכיוונים שלא לי. החל מלימודים במקומות שלא רציתי להגיע אליהם, עבודות שלא רציתי להגיע אליהם, כמות הלא שחיפשתי עבודה וקיבלתי את הלא ולא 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 הייתה בלתי, באמת, אינסופית.
בסופו של דבר עבדתי עד לחופשת לידה השלישית שלי בחברת הובלה, כחשבת שכר, רציתי להתקדם שם להיות מנהלת משאבי אנוש, וגם זה אמרו לי לא. כאשר אני מדברת על דרך באמת רצופה של כישלונות, ולא ולא ולא. 19 לפברואר 2019, אני מדברת איתכם לפני שנה וחצי, לקחתי את ההחלטה, נרשמתי ללימודי אימון, ואמרתי, אוקיי, אני הולכת להגשים את החלום, עם הניסיון שכן צברתי במשאבי אנוש, ואני הולכת להיות מנטורית של הייטקיסטים, של בכירים, של כל מי שרוצה להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. אני יושבת בבית, בין 4 קירות, אחרי חופשת לידה שלישית, באפס עשייה, וחולמת להיות מנטורית גדולה שתפרוץ את זה. הרצון מעל הכל. אני מדברת איתכם היום, כעבור שנה וחצי, בשנה האחרונה הזאת, 125 מחפשי עבודה מצאו עבודה דרכי. אנשים שהיו זה מספרים שמנטוריות עושות בכוונה, אמרתי לך שנה, זה מספרים שמנטוריות עושות בכמה שנים. הוצאתי אנשים עם מצבי ייאוש, מצבים של 2 חיפוש עבודה, שנה חיפוש עבודה, שנה וחצי חיפוש עבודה, הכל מבחינתי אפשרי. אין כזה דבר בלתי אפשרי. מתוך הדרך שאני עשיתי אותה, וזו דרך קשה, שתכף אנחנו נדבר עליה, המציאות שאנחנו ניצור לעצמנו, זו המציאות שהיא תהיה. צריכים 3 דברים בשביל זה. 1 זה אמונה. אמונה בנו, ביכולות שלנו, במי שאנחנו, כי אם אנחנו לא נאמין בעצמנו, אף אחד לא יאמין בנו. 2 זה אסטרטגיה ברורה, שאני תכף אדבר עליה. ו3 זה התמדה. כי מי שיתמיד, ומי שיצליח, ומי שיגיע לקו הסיום, ואני אתאר לכם את התמונה, יש כאן תמונה שלי עם שלשלאות, שהיא תמונה שהיא באמת מייצגת את השלשלאות שאנחנו כובלים את עצמנו, בנוגע למסוגלות, בנוגע ליכולת שלנו להגיע לאן שאנחנו רוצים. וברגע שנאפשר אנחנו לעצמנו להתיר את המגבלות האלה, את השלשלאות, נוכל לעשות את הפריצת דרך עבורנו. זה פשוט הנתונים לאוגוסט, כמו שאמרתי, כיום זה 125 מאומנים, חתמו על חוזה עבודה איתי תוך שנה, 85% מהלקוחות שלי הייטקיסטים. אני רוצה לספר לכם שלעולם אף פעם לא עבדתי בהייטק, אני לא מבינה הייטק, אני לא מבינה את המונחים של ההייטק, 65% הם בכירים, C-Level, מנכ"לים, סמנכ"לים, אף פעם לא עבדתי עם השכבה הזאת. יש לי מעל 20,000 עוקבים בלינקדין, 5,000 עוקבים בפייסבוק, וכרגע אני נמצאת בהתרחבות של העסק שלי, ואני מתחילה לאמן עסקים לעבר התקדמות בעסק שלהם. כמה דוגמאות מהשטח, אוקיי? קיבלתי 125 הודעות כאלה, אז הבאתי את ההודעות הנבחרות. ספטמבר 2019, מהנדס תוכנה 2 לא מוצא עבודה, תוך פגישה 1, הוא קלט מהר, אני אומרת, זה מקרים קצה. אחרי 3 שבועות הוא שלח לי SMS שהוא חתם על חוזה. מיכל, בוקר טוב, זוכרת שאמרתי לך שאני חותם מהר, אז לקחתי לתשומת ליבי את הדברים שאמרת לי לעשות, התקבלתי לעבודה בתחילת השבוע, ואפילו למשרה בכירה, אז תודה, בהמשך שבוע טוב. דוגמה שנייה, דצמבר 2019, עצמאי בן 40, חולם להיות שכיר בהייטק, לא יודע מה זה בכלל קורות חיים. וואו. הוא בא אליי, אמר לי, מיכל, אני עצמאי כל החיים שלי. החלום שלי להיכנס להיות שכיר, אבל לא סתם להייטק. אמרתי לו, כמה אתה רוצה את זה? מ-1 עד 10? הוא אמר לי, 12. 12? אמרתי לו, אתה צריך לעבוד קשה כדי להגיע. עבד. אז תורי לשלוח לך את ההודעה הנחשפת, חתמתי על חוזה. ככה אתה מודיע לי למלכה, אני מאושרת את הגג וחזרה, אמרתי לך שאין כזה דבר בלתי אפשרי, אתה אלוף. הוא צחק, יאללה, לעלות ללינקדין, כי כל אחד שחותם אצלי אני מעלה ללינקדין, אז אמרתי לו, מסורת לא שוברים, חולה לך, עשית את זה בגדול. חיפש שנה, מתחילת יוני, זאת אומרת, היה בתהליך, אבל זה לא סתם, זאת אומרת, הוא היה עצמאי כל החיים שלו, אז היה כאן שבירת מאוד חזקה. מאי 2020, סמנכ"לית משאבי אנוש, בת 50, רקע, עברה מספר מנטורים ויועצים, לפני זה ושום דבר לא עבד, הייתה איתי ב5 פגישות וחתמה. מה, זה עכשיו בקורונה? במאי 2020 את מדברת איתנו בשיא הקורונה? 65 מתאמנים חתמו על תהליך איתי בקורונה. וואו. 5 חתמו בשבוע האחרון, כן. כאשר, באמת, זה לא קלישאה. אני אומרת, אין אצלי בלתי אפשרי, אבל בן אדם צריך לדעת שהוא צריך לעבוד, ולעבוד קשה כדי להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. המצב בחוץ לא מעניין אותי, ותכף נדבר על זה. לא מעניין אותי 6 מיליון מובטלים, לא מעניין אותי הקורונה. המציאות הזו היא לא מעניינת אותי. היא מציאות שאיננה תלויה בנו, ואנחנו לא יכולים לשנות אותה. אבל מה שאנחנו כן יכולים לשנות זה את עצמנו, את הראייה שלנו ואת ההתנהלות שלנו בתוך אותה מציאות. וברגע שאנחנו נהיה בסטייט אוף מיינד הזה,
נוכל לעשות את הפריצת דרך עבורנו. תאמינו שהכל אפשרי. יש כאן תמונה שלי, אני מתארת לכם, כמו מרי פופינס. אתם מכירים את מרי פופינס מהסרטים? שהיא ככה עומדת עם המטריה, והיא עוד שנייה עפה. תאמינו, באמת, זה לא בקטע של לחיות בסרט, תאמינו, הכל מתחיל מהאמונה. תאמינו שהכל אפשרי עבורכם. אין כזה דבר בלתי אפשרי. הכל מתחיל בנו, בראייה שלנו. כמו שסיפרתי לכם את הסיפור האישי שלי, אני לא מיוחדת. כל אחד מאיתנו זה יכול לקרות לו, והוא יכול להגיע ולפרוץ את תקרת הזכוכית כדי להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. בואו נדבר על אמונות מקבילות. יש כאן תמונה ששמתי, שהתמונה היא בשחור לבן, אבל כשאני מסתכלת במראה, בראי, עידן, תגיד לי אם זה מספיק ברור איך שאני מתארת את זה, ואם יש חידודים, רואים בראי את התמונה שלי בצבעים, אוקיי? אז השאלה היא תמיד, איך המציאות היא בפועל? האם המציאות היא שחור לבן, או שהמציאות היא צבעונית? המציאות היא איך שנבחר לראות אותה. בן אדם יכול שיהיה לו את כל הדברים בחייו, והוא יהיה הבן אדם הכי אומלל בעולם, אם זה עושר, אם זה משפחה, אם זה הגשמה עצמית, ובן אדם יכול להיות חולה ושאין לו כלום, והוא הבן אדם המאושר בעולם. מהו העושר מבחינתנו? זה איך שאנחנו נבחר לראות אותו. העולם האמיתי. העולם סביבנו משתנה בקצב מאוד מאוד מהיר. יש קורונה, יש פיטורים, יש מיליונים על כל משרה, והיום הרבה יותר קשה למצוא עבודה מתמיד. אבל האם זו האמת? כמו שאמרתי לכם, 5 מתאמנים שלי מצאו בשבועיים האחרונים, אבל מעבר לזה, במאי היו לי לא מעט מתאמנים שחיפשו 1.5 ושנתיים עבודה, והם מצאו, דווקא במאי, דווקא בקורונה, דווקא שהם חיפשו 1.5 ושנתיים עבודה. איך קרתה פריצת הדרך הזאת? ברגע שהם שינו את ה-state of mind שלהם ופעלו כמו שצריך לפעול, הם התחילו לזוז לעבר היעד שלהם. אני רוצה לספר לכם קצת על פרדיגמות. מישהו מכירים את המונח הזה? מישהו רוצה לשתף אותי ולהגיד לי מה זה פרדיגמה? הנה, עידן, כאן אני אצטרך את העזרה שלכם, מישהו מרים את היד? זה מודל חיקוי, מודל. אוקיי, אז קודם כל, כפיר, קודם כל תודה רבה שאתה משתתף, כיף גדול. פרדיגמה, אוקיי, זה מודל. מה, זה מודל שיש לנו בראש? מה הכוונה מודל לחיקוי? זה מודל שיש לנו בראש? לזה התכוונת? לא, זה מודל, בדיוק אני עכשיו התחלתי לקרוא את הספר, 7 ההרגלים המופלאים כאילו של האנשים האפקטיביים. אז זה משהו שאנחנו ספגנו, זה משהו שאנחנו... יפה. כן. יפה, יפה, יפה. מעולה. פרדיגמה זה מה שספגנו, זה תבנית החשיבה שלנו, שדרכה אנחנו רואים את העולם. לכל אחד מאיתנו יש פרדיגמות. הן בעצם עוזרות לנו לחלק את העולם. יש המון המון גירויים סביבנו. איך אני אדע לדעת איך בעצם לטפל בכל הגירויים האלה? אני צריכה תבנית חשיבה. על סמך הפרדיגמות האלה אנחנו מקבלים החלטות, ופועלים או במודע ושלא במודע. אבל מה העניין עם הפרדיגמות האלה? אנחנו רואים אותם כאמיתות מוחלטות. הם שלנו. השאלה אם הן באמת מתקיימות. ומה יקרה ברגע שנסיר אותן ונאפשר לעצמנו להגיע לאן שאנחנו רוצים. יש כאן תמונה שלי, מחזיקה את גברת קסם. אתם מכירים את הספר הזה למי שיש ילדים? זה ספר ילדים כזה... יש כל מיני, נכון? יש אדון ככה וגברת ככה, אז כן, אז גברת קסם. אז יש את גברת קסם, וגברת קסם הולכת והיא מדברת בסיפור הזה עם כל אחד, ובעצם פותרת לו את הבעיות. אבל שנייה, המטרה היא כאן מעבר לתאר משהו, מהו אותו קסם. איך בעצם אנחנו מעיפים את תבניות החשיבה האלה, ומגיעים לאן שאנחנו רוצים. על כל סיטואציה אנחנו יכולים להסתכל בעיניים חיוביות או שליליות. ברגע שנבין שיש לנו את הבחירה, היא תלויה באדם אחד בלבד. וזה אנחנו נוכל לעשות את פריצת הדרך. אני אשמח לשמוע ממישהו מכם, ממישהו אמיץ, שככה ישתף אותי, איך על סיטואציה בחיים שלו הוא מסתכל וואלה,
בגאווה, בהסתכלות, למרות שזו סיטואציה שהיא מורכבת. יש לנו כמה כאלה פה לדעתי. יאללה. יש לנו אז אני פה כמה. אשמח לשמוע. קדימה, חברים. אפשר לדבר? כן, יונת, די. בבקשה. בטח, בוקר היי. טוב. רגע, יש גם מצלמה? כן, רואים אותך גם, כן. טוב, אז הנה אני שמה ממול, אני לא יודעת מה אתם רואים. רגע, רואים איזה דיסק או תרימי משהו. שנייה. תרימי שנייה, כדי שאני אראה מקום ראשון. וואו, מרתון מקום ראשון. וואו, ישר רגע, כוח. תקראו למטה. מרתון, סגר קורונה. רגע, עוד טיפה וואו. טלי. סגר קורונה, נטף. מה, ספרי לנו, יונת. אז אני עוד עם הבגדי ספורט. אז טוב, כמו שאת יודעת, מיכל, פה רוב החברים בקבוצה הם לקויי ראייה ועיוורים, אז גם אני, ובעברי הייתי, קשה לי להגיד ספורטאית, אבל קצת ספורטאית, עשיתי טריאטלונים, רצתי חצאי מרתון, וואו. ככה בקטנה. יונת, את בהחלט יכולה להגיד שאת ספורטאית אם עשית את הדברים האלה. ספורטאית רצינית. וב7 שנים האחרונות, פשוט העיניים הכריעו אותי, ופשוט לא עשיתי כלום, הייתי בטטה נוראית, והיה לי משבר מאוד גדול, ישבתי ומיליתי את הכנרת במים, זה שיש מים בכנרת זה בגללי, ופשוט לא עשיתי כלום, ישבתי ובכיתי בכי מרורים, שאני לא יכולה כלום, גם הפסקתי לעבוד, וגם הפסקתי לעשות ספורט, עשיתי שעת אוף לחיים, וב3 שנים האחרונות, במקום שאני גרה, אז לאט לאט התקבצה קבוצה שאנחנו קוראים לה איילות ההר, והן חברות שהן מלוות אותי, ואנחנו הולכות 2-3 בשבוע, 10 קילומטר בערים, ולפני בערך חודש, ככה שלקראת הסגר, אז אחת החברות אמרה, את יודעת, שמעתי שאפשר לעשות ריצת מרתון ב-21 יום, כל יום נרוץ 2 קילומטר, ואחרי 21 יום נגמור 42 קילומטר. וואו. אמרתי לה, וואלה, אנחנו עושות את זה. איזה יופי. 7 שנים לא לבשתי בגדי ספורט, וואו. לא עליתי על מלא ספורט, לא עליתי על כלום, לא חשבתי שאני אכנס, הלכתי להוציא אותה מהר מהבוידום, חיפשתי את כל הבגדים עם הריח הרע, וזהו, הבוקר זה היה, היום זה היום גמרנו. היום הגעתם למרתון. 6:30 בבוקר. קודם כל, כולם למחוא כפיים. הנה טוב, הבלונים. כולם בהשתק, אבל כן, הנה יש מוחים. פה בלוני הליום, לא יודעת אם אתם רואים. אנחנו רואים. יש בלוני הליום של 42 קילומטר, והיום סיימנו בבוקר והיה מדהים. אז המעז מנצח. לגמרי המעז, וגם אנחנו לומדים על כוח הרצון האדיר שלך, שזה מדהים, שאני בטוחה שזה משרת אותך בעוד תחומים בחיים, זה הכוח רצון האדיר, ובאמת לעשות את מה שאת עשית, זה לא משהו שהוא מובן מאליו, אז ישר כוח, וכיף גדול, ותמשיכי להצליח. תודה. תודה, אז יונת. כמו שיונת סיפרה לנו, אין כזה דבר בלתי אפשרי. הנה, היא יכלה לספר לעצמה את כל הסיפורים, את כל למה לא, ואיך היא אמרה, הייתי בטטה וישבתי וזה. היום היא סיימה ריצה של 42 קילומטרים. מבחינתי, כל מה שאת תציבי, ואנחנו בכלל נציב לעצמנו, מה זה חיפוש עבודה מבחינתך אחרי ריצה של 42 קילומטרים? תעזבי אותך משטויות. טוב, האמת היא שזה כבר פחות רלוונטי, כי למרות שרצתי, אבל אני פה, נראה לי חריגה בנוף מבחינת הגיל, אז עברתי את השיא, גם אני באתי ממשאבי אנוש ומהדרכה, עברתי את השיא והחלטתי לפרוש בשיא, אוקיי? אני כבר בת 62, יותר קצת. יפה. אז החלטתי פרשתי בשיא. זהו, פרשתי בשיא. אוקיי. אבל האמת שכאילו, מה שאת מספרת על הייטקיסטים, לא נתת את הדעת באמת לקשיים שיש לבעיות הראייה, למרות שאת יודעת, אני אומרת, המעז מנצח,
יש לנו קשיים בגלל בעיות הראייה. בהחלט כן, בטח אני... נגיע. בטח חוויתי נגיע אותה. לזה. זהו. נגיע לזה. תודה, יונת. בבקשה, בכיף. אוקיי, אז הנה, תמשיכי באמת, מיכל, מאיפה שעצרת. אוקיי, סבבה. אז כמו שיונת שיתפה אותנו באהבה גדולה, רק אנחנו, זה תלוי באדם אחד, זה אנחנו נוכל לעשות את פריצת הדרך עבורנו. מה בעצם יאפשר לנו את זה? חוזקות. לכל אחד מאיתנו יש את החוזקות שלו. יונת, וואלה, לעשות 42 קילומטרים, כוח רצון, אחת החוזקות המרכזיות שלך. כל אחד מאיתנו יש לו חוזקות. כדי להוביל לוודאות, אנחנו צריכים לעבוד על החוזקות שלנו. ואיך נעבוד על זה? כמו שיונת כאן סיפרה על איזושהי הצלחה שלה מתחום חיים אחר. זאת אומרת, סתם דוגמה, אני כרגע מחפש עבודה. אני אומר לעצמי, איזה חוזקות? אני יושב בבית, לא, דברים לא זזים, איפה נטוורקינג, איפה זה, איפה שליחת, על מה מדובר? רגע, אבל יש לך הצלחות אחרות שכבר הגעת אליהן בחיים שלך. יש לך כבר הישגים אחרים שהגעת אליהם. אתה צריך לשקף ולספר לעצמך את ההישגים האלה, ולגזור מזה את החוזקות שהובילו אותך לאותם הישגים. אם זה ריצה, אוקיי? אז זה מראה לי על תכנות לטווח ארוך, על עמידה ביעדים, על התמדה, על כל מיני חוזקות שמאפשרות לנו לעשות את זה. כמו שהבנתם, אצלי יוצאים מאזור הנוחות. מה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות זה תרגיל לייב. עידן, אני אשאל אותך איך זה יהיה הכי נוח לעשות את זה, תגיד לי אתה. אני רוצה שיתקשרו עכשיו, אני אתן 5 דקות, או שיתקשרו או שישלחו הודעת וואטסאפ ל3 אנשים, או להתקשר לבן אדם אחד, או לשלוח הודעת וואטסאפ ל3 אנשים. היי, אני אשמח מאוד שתגיד לי מהן החוזקות שלי. וואלה, מדהים. אז יאללה, אין שום בעיה. כולל אתה, עידן. טוב, בסדר, אני גם אעשה את זה. אין לי בעיה, אני דווקא אוהב לצאת מאזור הנוחות, אז אנחנו עכשיו השעה 10:33, יש לנו עד 10:38, מעכשיו. מי שרואה אותי, אני עם הפלאפון, אני שולח עכשיו כמה הודעות. יאללה. לשאול מהם החוזקות שלי. וכבר תחשבו מי האמיץ שיעלה ויספר לנו איך הייתה התחושה. אז שמישהו כבר יתכונן להיות אותו אמיץ, שישתף אותנו. אוקיי, אני כבר שואל, קודם כל אני אשאל את אשתי, היא בטוח יודעת, כי היא התחתנה איתי, אז היא בטוח מצאה איזה משהו. בוא תנסה ללכת לאזורים, אשתך זה נפלא, יאללה, לך למישהו שלא נעים לך לשאול אותו, שכאילו יגיד לך מה הוא רוצה ממני, ביחד, מה הוא נפל עליי עכשיו? שאל אותו. אוקיי. כי זו יציאה מאזור הנוחות. אוקיי, אני אחשוב רגע על מישהו. טוב, זה אחד. אני מניח שאמא שלי לא עונה לקטגוריה הזו, נכון? כי אמא שלי גם יש לה הרבה מאוד חוזקות שהיא רואה בי, לא ברור איך. אבל בסדר, אני אמצא מישהו שקצת פחות טריוויאלי. כן, בדיוק. אני רוצה לענות תשובה? כן, שפרה? לא, תכף, אני מחכה. לא, תרגישי בנוח, יש לך שאלה? לא, אני מחכה שיחזירו לי תשובה, אני שלחתי. שלחת, כל הכבוד, יפה. שלחתי. כל הכבוד. מזמן לא שמעתי עליי חוזקות. יאללה, טוב לעוף בעד עצמנו. טוב לעוף בעד עצמנו, זה יפה. תזכרו את זה. טוב לעוף בעד עצמנו. וואי, את מי אני אשאל? עוד 3 דקות, חברים. חבר עידן. חבר. זה קשה לכתוב עליי חוזקות, אף אחד עוד לא יחזור לי תשובה. מי זאת? שפרה? כן, אני אומרת, כזה קשה לכתוב עליי דברים טובים. לא, יכול להיות שאנשים לוקח להם עוד קצת זמן. או שהם חושבים, כי יש הרבה, לא יודעת. בדיוק. האופציה השנייה, הם חושבים כי יש הרבה. אני צוחקת. בוא נראה מי. עוזי.
אוקיי. הנה, אז יש לנו עוד 2 דקות, חברים. עידן, אנחנו נרצה שגם אתה תשתף אותנו. אני בינתיים שלחתי, עוד לא ענו לי. אחרי שיהיה את האמיץ הראשון, גם אתה נשמח שתשתף אותנו. אוקיי, אין שום בעיה. מי עוד נשאל? משהו לגבי התרגיל הזה, אני עושה אותו עם כל אחד מהמתאמנים שלי, וזה מדהים כמה אנשים מגלים על עצמם, וכמה אנשים פתאום מחזקים את מה שצריך לחזק, שהם ידעו את זה על עצמם, אבל ברגע ששיקפו להם ואמרו להם את זה, זה עוד יותר נתן לזה תוקף, עוד יותר נתן לזה את הבוסט. אז אני אומרת, כל פעם שמתעוררת, השדים בראש מתחילים לדבר איתכם לגבי מסוגלות, ולגבי היכולת שלכם להגיע לאן שאתם רוצים להגיע, תעשו את התרגיל הזה של החוזקות, תפנו לחברים, תפנו למשפחה, תפנו למכרים, ותשאלו אותם על חוזקות שלכם. הנה, אז אני אעשה את דורון גם. טוב, הנה, שאלתי גם את דורון, אז שאלתי פה את דורון, טליה ואשתי, כמו ששמעתם. השעה 10:37, ניתן עוד דקה לכולם. אז חבר'ה, בלי לעגל פינות, 3 הודעות. באנו כדי לצאת מאזור הנוחות. מי שמעדיף לעשות שיחת טלפון, אז קדימה. טוב, הנה, כבר 10:38, אז נראה לי ש... יאללה, מי האמיץ? מי ראשון? נו, מה, מי? אם לא, אני אנדב, סתם. כפיר, אני ראיתי שאתה דיברת, נכון? הנה, שפרה, אבל נראה לי יצא להגיד משהו, לא? אוקיי, אז טוב, הבת שלי, חכי, לפני זה. איך היה לך לעשות את זה? איך היה הצעד הזה של ללכת עכשיו ולפנות? אז אני אומר לך, אני אולי דוגמה לא הכי טובה, כי אותי מאוד מביך לשמוע דברים טובים על עצמי. כזו אני. מאוד מביך אותי שאומרים לי דברים טובים עליי. זה כן משמח ועושה לי טוב. אני לא אומר שעכשיו אני מתעצבנת שאומרים עליי דברים טובים, אבל כשאני אבקש אותם, זה קצת הביך אותי. אז זה הביך אותך. קודם כל, התשובה היא נפלאה. כי יציאה מאזור הנוחות היא מביכה. אנחנו מתביישים, לא נעים לנו. זה תחושות, קודם כל, ההכרה הזאת של התחושות הן טבעיות. בכוונה אני מדייקת את זה, כי גם לעשות את כל מה שאני מבקשת בנטוורקינג ובפרואקטיביות ובחיפוש, זה גם מביך. אז זה הצעד הראשון שמקלף אותנו ומוציא אותנו מאזור הנוחות. כמה אתה יכול להרוויח על ידי זה שתצא מאזור הנוחות. אז קודם כל, נפלא. מה שאמרת זה נפלא. מה אמרו עלייך? אוקיי, אז תראי, הבת שלי כתבה עליי 7 של דברים טובים. אני מקווה שהוואטסאפ הבא לא יהיה אימו שאני רוצה משהו, אבל בינתיים היא כתבה מה היא כתבה? כתבה, אמא, אני מכירה אצלך רק חוזקות. מכירה מה? רק חוזקות. וואו, איזה כיף. האמת שיש לי קשר מאוד טוב עם הבנות שלי, ואנחנו... איזה יופי, מדהים. מה עוד היא כתבה עלייך? זהו, היא כתבה לי, אמא, יש לך רק חוזקות מושלמת. איזה כיף, כיף גדול. מדהים. אם זה לא יבוא עם דרישה, זה מעולה. יפה, מי עוד רוצה לשתף אותנו? קדימה, אני שלחתי לשניים, אבל אף אחד לא הגיב לי בינתיים. בינתיים, אוקיי, בטוח הם יענו. מי עוד מעוניין? נו, מי עוד? אני אנדב, חברים, אני אנדב. מי רוצה? יאללה, עוד איזה מישהו. מי מתנדב? ענת? כן, ראיתי שירדת ממיוט לרגע. כן? לא? אוקיי, אז אנחנו ניתן... בעלי כתב לי חוזקות, צריך כמה ימים לחשוב. איזה מפרגן. טוב, צודק. איזה מפרגן. מי זו, ענת? שפרה. שפרה. ענת, רצית גם להגיד לנו? טוב, ענת זה כמובן מביך אותה.
אוקיי. אבל כתבתי לשתי חברות, ואחת... רגע, לפני זה, איך היה לך לצאת? נעים מאוד, קודם כל. ואיך היה לך לצאת לעשות את זה? מביך מאוד. קודם כל, תשובה נפלאה, כי זה מביך, זה מוציא מאזור הנוחות, ואלה התחושות, איך מתאמנים אומרים לי, לא נעים לי בכיסא. לקחו לי 2 דקות לנסח את השאלה שלי קודם כל. מעולה, מעולה, מעולה. יופי. גם התנצלתי כששאלתי, כתבתי כאילו, אל תחשבו, זה לא אני, זה ביקשו, זה משימה, זה... לנסח זה היה קצת קשה. זה לא אני, זה הם. יפה. קשה לי גם לקרוא לכם, כאילו, מה הם כתבו, זה יותר מדי טוב, אני קצת... יאללה, מה קשה? ההפך. טוב לעוף בעד עצמנו חוזקות אינן בושה, אנחנו רוצים לשמוע את החוזקות. קדימה לעוף. מצטיינת בכל תחום. וואי. הופעה מעולה. וואי. טוב, זה אנחנו נצטרך לבדוק. אתם מוזמנים אליי על שפת הכנרת, אני גרה בטבריה. וואו. רואה פה את הכנרת, אפשר לבוא, מוזמנים אליי למרפסת. יפה. מה עוד? היא רושמת בעלת לב רחב. וואו. מסייעת לכל דורש. זהו, זה מה שהיא כתבה ככה. קודם כל, כיף גדול. אני רוצה שתקחי את ההודעה הזאת ותעופי על עצמך, מגיע לך. נתנו לך את החוזקות האלה בזכות ולא בחסד, ויאללה, לעוף על עצמנו, כמו שאומרים. תודה. נמשיך. טוב לעוף בעד עצמנו. כן, תרשמו את המשפט הזה, טוב לעוף בעד עצמנו. לגמרי. כן, זה פרפרזה מצוינת. כן. ומגנטים את החוזקות, אני רוצה שתמגנטו את החוזקות האלה, הם שלכם, עבדתם קשה בשבילם. הנושא הזה של הבושה ולא נעים לי, ואני לא אוהבת לשמוע על עצמי דברים טובים, זה טבעי. אבל אנחנו רוצים, כן, לראות את הכוס המלאה, אנחנו רוצים להסתכל על מה שיש, אנחנו רוצים למגנט אלינו אנשים של שפע גם, שאוהבים אותנו ומסייעים לנו, ומהגורמי תמיכה שלנו, וגם לדעת מי אנחנו. השורש של הכל זה אמונה. תדעו מי אתם, תדעו מה החוזקות שלכם, וככה תוכלו להשיג את מה שאתם רוצים. כי בן אדם שלא ידע את הדברים האלה, לא יוכל לעשות את הפריצת דרך עבורו. בניית שריון מנטלי. מי יודע מה זה שריון מנטלי? מי חושב שהוא יודע מה זה שריון מנטלי? חוסן, זה הגנות כאלה, זה חומות שמונעות מכל מיני אמירות של אנשים, או מאמירות של עצמך כלפייך, לנטרל אותך. יפה. ממש יפה. רואים הכביר שאתה מתעסק בחומר הזה, ואתה קורא אותו ולומד אותו. סליחה? כל הכבוד, לא הנה חוזקות עליו, בוא נגיד עליו דברים טובים. לגמרי, לגמרי, לגמרי. שריון מנטלי, זה בדיוק כמו שאמרת, הרי בתהליך הזה של חיפוש עבודה, ובכלל בחיים יש כפות, אני קוראת לזה כפות. רוצים עוד כפה ועוד כפה, עוד אי הצלחה, או לא הצלחנו, ואמרו לנו, השתגעת, איך אין לך סיכוי להצליח, איפה במצבך, מה, כל הדיבורים האלה. אנחנו צריכים להבין שאנשים מדברים מתוך תבניות החשיבה שלהם. ברגע שאנחנו נבנה לעצמנו שריון מנטלי, וזה ממש כמו שריון, אני תמיד חושבת על צבי הנינג'ה, שהם כזה עם השריון שלהם, זה בדיוק זה. תחשבו שיש לכם מעטפת מנטלית, שלא משנה כמה וכמה כישלונות וכמה, אתם תנקו את האבק, תתיישרו, ותגידו, אוקיי, אני בשלי, ואני ממשיך להגיע לאן שאני רוצה להגיע. היעד הוא מולי, אני רוצה להגיע לשם, ואני אגיע לזה. אסטרטגיה, הגענו לדבר, איך אני אומרת, יש לנו אמונה, יש לנו שריון מנטלי, מה תכלס אנחנו עושים? חיפוש עבודה הוא לא שליחת קורות חיים. חיפוש עבודה הוא לדבר עם מי שיש לו דופק, וגם עם מי שאין לו דופק. לדבר עם כל בן אדם. אוקיי? יש לי מתאמנים שמדברים עם השכנים שלהם, היה לי מתאמן שדיבר מישהו בבית כנסת, לדבר עם אנשים ולהגיד להם, היי, מעניינים, אני מחפש עבודה, אני אשמח שתעביר את הקורות חיים שלי, אני אשמח שתשתף אותי, תראה לי מה יכול להיות, איזה עוד אופציות עומדות בפניי, תדברו עם אנשים, אוקיי? אני יכולה להגיד לכם שבחיפושי העבודה שלי פחדתי לדבר עם אנשים, פחדתי מהצל של עצמי, פחדתי בכלל לצייץ ולהגיד שאני מחפשת עבודה. אל תעשו את זה. אני מדברת, איך אני אומרת, הדברים האלה נכתבו בדם.
תחפשו, תדברו, תשתפו אנשים, תצאו מאזור הנוחות, ותאפשרו לעצמכם להגיע לאן שאתם רוצים להגיע. עכשיו, אני מדברת עכשיו על הנושא של הליקוי ראייה. מבחינתי, 0 מגבלות. איך אני אומרת, את עשית את 42 קילומטרים, את החלטת עם עצמך שאת תציבי תקרת הזכוכית איפה שאת רוצה שהיא תהיה? ברגע שבן אדם יחליט שאין לו מגבלות, איפה שהוא רוצה להגיע זה שם יהיה, שם זה יהיה. אוקיי? ברגע שתחליטו שנקודת ההתחלה היא איפה שאתם תחליטו, היא שם תהיה. וזה המסר המאוד מאוד מאוד חשוב שאני רוצה שתצאו איתו. תגידי, מיכל, מה עושים? רגע, לא הפסקנו, אבל כן, שאלה, כן. אני רוצה, כן, אם אפשר, זה בסדר. ודאי. מה עושים באמת עם אותו... איך מרכיבים את השריון המנטלי הזה? כי לפעמים אני מניח שאולי יש פה חבר'ה שמגיעים, אולי לאיזה מראיין, באיזה ראיון, ובא הבן אדם ממול, מסתכל, ואומר, תראה, אתה בטח לא תצליח עם האימיילים, או לא תצליח עם הזה. מה עושים בהקשר הזה? יש לך אולי איזה טיפ שם? אוקיי, אז קודם כל, הרבה קוראים לי הקוסמת, ואני אומרת, קסמים זה לאגדות, אוקיי? ולפוסטים שלי, כי בחיים האמיתיים יש עבודה קשה. אני יכולה להגיד שבלי מנטור חיצוני, זה מאוד קשה. אני גם השתמשתי במנטור חיצוני שעזר לי לעשות את הקפיצת דרך. בכנות, בלי מנטור זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה, כי אתה נמצא בתוך הריבוע, ואתה לא יכול לעשות את השינוי הזה. כן, טיפים שימושיים זה, 1, לכתוב לעצמי אמונות מעכבות ואמונות מקדמות, ולהיות בבחירה במודעות לגבי האמונות המקדמות. טיפ נוסף שאני יכולה לתת זה, נגיד, יש לי ביום 100% מחשבות מעכבות. אוקיי, אני לא אצליח, הנה אמירה, מסתכל עליי, מה אני, זה, כל השדים שהולכים לנו בראש. להגיד לעצמי, בוא תחשוב רק מחשבות חיוביות והכל יהיה טוב, זה לא עובד. מה שכן אפשר לעשות זה לצמצם את המחשבות השליליות ב-20% אפילו, ורק שהם יהיו 80%, ואז יש לי כאן את מרכיב השליטה בחיים שלי. הרי ברגע שאני אבין שאני בשליטה בחיים שלי, ואני יכול להביא את עצמי לאן שאני רוצה, אני אוכל לייצר את הפריצת דרך. טיפ נוסף לאספקט הזה זה מחברת תודות. אני כל יום מבקשת במתאמנים שלי, תכניסו שפע רוחני לעולם גשמי, אני בחורה מאוד רוחנית, הוא על ידי הכרת תודה, לרשום כל יום תודות, תודה שמזג האוויר יפה, ואפשרתי לעצמי לראות שמזג האוויר יפה, תודה ששתיתי כוס קפה חמה, תודה שאני יושבת איתכם היום בהרצאה, ויש לי זכות גדולה לתרום ולהעביר מהידע שלי. זה מבחינתי הכרת תודה ושפע שמובילים לבנייה של שריון מנטלי. ברגע שאנחנו בטוחים בעצמנו, אנחנו יכולים לעשות את פריצת הדרך. אבל כמו שאמרת... תוך כמה זמן השריון הזה, כאילו, אפשר לבנות אותו? אצלי זה היה תוך כמה חודשים ממצב של ייאוש בבית. זאת אומרת, אני בכוונה אומרת את זה. זה תלוי במנטור שמוביל אותך, ובאמת זה לשמוע את הקונטרקט, כי אתה עם השדים שלך, אני לא אצליח, זה לא יקרה. ואז המנטור בא ואומר לך, כבר ראיתי את זה, אתה תצליח, יש לך ככה וככה את החוזקות. זאת אומרת, אני מדברת מה היה במקרה שלי, ואיך גם אני אימנתי 125 מתאמנים לעשות את הפריצת דרך, באותה שיטה. כמובן שלמדתי אימון ויש שיטות אימוניות, אבל להגיד שפריצת דרך לבד, אני לא אגיד את זה, כי זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה. יש אנשים שיכולים גם לקרוא ספרים, אפרופו כפיר, שזה אוטודידקט, לקרוא את הספרים, ודרך הספרים ללמוד ולהצליח. אבל לצאת מאיזושהי תקיעות, לבד מתקיעות של שנים, להצליח לעשות את הפריצת דרך, זה משהו שהוא יותר מורכב. הלכו לי 3 חוזקות. יאללה. נו, שתף אותנו, אופיר. כן. 1 זה מוטיבציה, חדור מטרה. 2, יכולת ריכוז ומיקוד. והשלישי זה קשרים מעולים עם אנשים, כאילו, קשרים חברתיים. מדהים. איזה כיף. מדהים. איך זה גורם לך להרגיש ששלחו עליך את החוזקות האלה? זה גורם טוב, זה מעלה את כן, זה גורם להרגיש טוב, זה גורם להתנתק מהגוף. אני רוצה לשקף לכם שאני רואה את כפיר מחייך, ולי זה כיף, כאילו שאני רואה אותו ככה בווייב טוב, וזה שווה את הכל. אז באמת מה שהחוזקות... הודיה, רצית להגיד משהו? מה? רצית לומר משהו ופספסנו? לא, אני פשוט נכנסתי עכשיו בחזרה לזום.
אוקיי, בסדר גמור, אז בסדר גמור. אוקיי, מיכל. יש כאן תמונה שלי עם סכין בין השיניים, אוקיי? התמונה הזאת היא לא בכדי. כי מי שבא לתהליך הזה של חיפוש עבודה, אומר לעצמו, יאללה, קצת נדחוף, קצת קורות חיים, קצת נדבר קצת, הכל טוב, יסתדר. הדבר האחרון שקורה זה מסתדר. חלון מוטיבציה בחיפוש עבודה זה בין חודש ל3 חודשים. אם אנחנו מרגישים שאנחנו עושים את זה על חצי קלאץ', ואנחנו מושכים את זה חצי שנה או יותר, זה יהיה קשה נפשית, כי זה מנטלית קשה להכיל את זה לאורך זמן. תקבלו עם עצמכם החלטה, שאתם מקציבים לעצמכם יעד, עד חודש הבא, אני מוצא עבודה. כרגע זה נראה לכם בלתי אפשרי, אבל זה יהיה אפשרי ברגע שתפעלו כמו שצריך, ותתמידו, ותעשו, ותדחפו. אז הסכין בין השיניים זה משול ליציאה לקרב, כי אתם כרגע בקרב להגיע לאן שאתם רוצים להגיע, ואם אתם לא תפעלו כדי להגיע לשם, אף אחד, אבל אף אחד לא יעשה את זה במקומכם. פרואקטיביות היא מילת המפתח. יש כאן תמונה של 3 חבר'ה שתים בסירה. אוקיי? פועלים, פרואקטיביות, עבודה. גם אם זה נראה לכם מתלבטים, שיחת נטוורקינג, כן תביא לתוצאה, לא, תעשו, תפעלו, תזרימו אנרגיות. ברגע שאתם תזרימו אנרגיות, הדברים יתחילו לזוז, פתאום תגידו, את לא מאמינה, הדברים יתחילו לקרות. תהיו בפרואקטיביות. התמדה. זו מילה מאוד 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 חשובה. היא האויב, אני קוראת לה האויב מספר 1. כי מה קורה? גם בניהול עסק וגם בחיפוש עבודה, ובכלל גם בדיאטה נגיד ובריצה. אנחנו לא מתמידים, עושים פעם אחת, פעמיים, יאללה, לגג העולם, פתאום לא מצליח, יאללה, זה לא עובד, מפסיקים. תזכרו את זה. מי שיתמיד, תזכרו את המשפט הזה, מי שיתמיד דווקא ברגעים בהם קל לוותר, הוא מי שיגיע כמנצח לקו הסיום. דווקא ברגעים... מה זה? לא, אני חושב שזה היה בטוב. עוד היה, רצית להגיד משהו? לא, אוקיי. מי שיתמיד דווקא ברגעים בהם קל לוותר, הוא מי שיגיע כמנצח לקו הסיום. חריטת הצלחות, חיפוש עבודה הוא לא דיכוטומי, זה לא כרגע אני יושב בייאוש בבית ומחר אני חותם על חוזה. יש שלבים שצריך לעבור בדרך. ולגבי כל אחד מהם, אנחנו צריכים לחרות את ההצלחות שלנו בדרך. לא עשיתי כלום, התחלתי לזוז, התחלתי לשלוח קורות חיים, התחלתי לדבר עם אנשים, התחלתי לזוז קצת, יופי, חריטת הצלחה, תפרגנו לעצמכם. אמרנו, הפרגון הוא מרכיב מרכזי לשפע ולהצלחה. חברים, הגענו לסוף. זה הזמן שלכם לשאול אותי שאלות. כל דבר שאתם רוצים לדעת שלא נגענו בו, אני יותר מאשמח לדבר איתכם. הנה, שבתאי. שלום, תודה על ההרצאה המעניינת. רציתי רק להעיר שאת המגן שריון לפעמים צריך לקחת גם למקום העבודה, שלפעמים אתה מרגיש בתוך מקום העבודה שאורבים לך ורוצים לקחת גם את התפקיד שלך. ולשרוד לפעמים בתוך מקום העבודה הוא לא פחות קשה מאשר לחפש ולמצוא את העבודה. אז קודם כל, תראה, אני בלי להיכנס ככה למה שאתה מדבר, כנראה אתה מדבר בעקבות איזושהי התנסות פנימית שהייתה לך. אני קודם כל בעד ככה, אני עומדת ללבן עם עצמנו את הדברים ותמיד להיות בראיית הטוב. זאת אומרת, העניין של לשרוד בתוך מקום עבודה היא מילה שהיא מעלה אצלי קונוטציה שהיא מורכבת. אוקיי? ועל כן, אני מתנצלת שאני מסתובבת, פשוט נגמרה לי הסוללה, אז אני הולכת אין בעיה. להטעין את זה, אז אני רק משקפת לכם ששנייה אחת אני מטעינה את הטלפון, את המחשב. אני אומרת שיש כאן קונוטציה שצריך לדבר ולהבין למה בדיוק זה, על מה העניין. זאת אומרת, למה בדיוק יש את הנושאים האלה, ולמה אתה חושב או סבור את מה שאתה סבור. זהו, כאילו, כנראה יש שם איזשהו עניין שהוא היה מורכב מבחינתך. יפה. מורכב, אבל התגברתי והגעתי לקו הגמר. זה מה שאני רוצה לשמוע. כאילו, אני אומרת, לא משנה איזה עניין היה, זה שצלחת אותו, זה מה שחשוב, וממנו אתה צריך לצמוח ולהתפתח.
אני מקווה שכן. אבל תודה על העצות הנבונות וההרצאה המרתקת. תודה לך, שבתאי. תודה רבה לך על המילים החמות. הנה, ויש לנו גם את עידו וגם את אריה שהרימו יד, אז עידו היה ראשון, אז עידו, הנה, ask to unmute, שומעים אותך. בוקר טוב, עידו. בוקר טוב, עידן, בוקר טוב כולם, מיכל, בוקר טוב. תודה על ההרצאה. לצערי היו לי כמה הפרעות באמצע, אז לא לגמרי יכולתי להיות ב100%, אבל רציתי ככה לשאול, אני מחפש עבודה, אני חושב כבר תקופה מאוד ארוכה, למרות שעבדתי עד שנה שעברה, עבדתי כמורה. גם קיבלתי מעט מאוד שעות במסגרת דרך משרד החינוך, עבדתי גם כעצמאי מהצד. ועכשיו אני חושב על איזשהו שינוי כיוון, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפן האישי שלי, כי זה נשמח יותר אולי אם תהיה אפשרות בזדמנות אחרת, אבל בכללי אני רוצה לשאול על נושא של מיקוד מבחינת שאיפות ונטיות תעסוקתיות. אם בעולם שאנחנו חיים בו היום בשוק העבודה, שיש כל כך הרבה אופציות, כל כך הרבה כיוונים ללכת בהם, אם אני מנסה ככה לפרוס את עצמי ליותר מכיוון אחד, כי אני יודע שיש לי כמה נטיות תעסוקתיות, ובסופו של דבר אני כן בשאיפה להתמקד במשהו מסוים. אבל אם נגיד עכשיו הייתי מורה, עבדתי לצורך העניין בתחום המוזיקה, ואני פתאום חושב על הייטק, והתחלתי קצת ללמוד את המקצוע של פיתוח, כי יש לי איזושהי נגיעה לתחום הטכנולוגי, והשאלה שלי היא האם זה משהו שעלול להיות בעייתי, שיש קצת נטייה אולי להתפזר, אבל בסופו של דבר ככה זה בשביל לחקור יותר, ולמצוא את הכיוון שלי בשוק העבודה שהוא משתנה, והוא כל הזמן ככה מתרחב יותר ויותר, ויש יותר ויותר אופציות. מה את ממליצה לגבי העניין הזה של... קודם כל, זו שאלה מאוד נכונה, כן, שאלה מאוד מאוד נכונה, ובאמת היא מאפיינת עכשיו אותנו בתקופת השפע והריבוי גירויים. אבל אני בעד ההקשבה לקול הפנימי, מהם הערכים שמנחים אותך בקבלת ההחלטות, מה החזון שלך, לאן אתה מכוון. ברגע שבן אדם יודע, אני קוראת תמיד לערכים כמו עץ, כמו השורשים של העץ. ברגע שבן אדם יודע מהם הערכים שלו, והם נמצאים עמוק בתוך הקרקע, אז לא משנה איזה רוח תבוא ותנסה להעיף את זה, השורשים נטועים. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע מה מנחה אותך, למה אתה רוצה לעבוד בתחום שאתה רוצה לעבוד בו, זה לא משנה שיהיו עוד ועוד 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 אפשרויות, אתה יודע ואתה ממוקד ואתה בפוקוס לגבי התחום שלך. זה מהבחינה הזו. אוקיי, השאלה היא, אבל אם אני הולך לצורך העניין עם הלב שלי, ונדמה לי שאני יודע שזה מה שכרגע מושך אותי, אבל מצד שני גם יכול להגיד שחברים כל הזמן מושכים אותי לכיוונים אחרים, שאני לא לגמרי בטוח שהם מתאימים לי. אז הנה, אז זה בדיוק מה שאתה... למה אתה לא מורה פרטי, ואני אומר כבר במשך שנים, לא, פחות מושך אותי, כי אני מחפש עבודה שהיא דינמית, אני לא אוהב לשבת כל היום ולקבל תלמידים, למרות שגם את זה אני מוכן לעשות, אבל כאילו, אני מרגיש שאני מאוד מבין מה אני רוצה, אבל עדיין למקד את עצמי בתוך שוק העבודה הזה שהוא מתפתח כל הזמן, ולהבין באמת מה מתאים לי לאן אני יכול אז בעצם זה להגזיר חזון ולהגדיר יעדים מדידים, איפה אני רוצה להיות עוד חודש, איפה אני רוצה להיות עוד חודשיים, איפה אני רוצה להיות עוד 5 שנים. זה להגדיר את החזון, ומתוך החזון לגזור. עכשיו, אני רק משקפת לך שאמרת לי, החברים רוצים. זאת אומרת, מבחינתי... מה זה רוצים? הם מציעים. מציעים, אין בעיה. אני תמיד אומרת, זה נפלא וטוב, אבל אתה בסופו של דבר מקבל את ההחלטות על החיים שלך, וברגע שאתה תבין שאתה מכיר את עצמך הכי טוב, בין כמה אתה? 34. 34 שנה, אתה מכיר את עצמך הכי טוב, ואתה תפעל כדי לייצר לעצמך את המציאות המיטבית. כן. אני חושב שגם ניסיון תעסוקתי שיש, כאילו, מקומות עבודה שהיית בהם מלמדים אותך המון על מה כן ומה לא. בדיוק, אז זה באהבה גדולה. יפה. אז הנה, יש לנו גם, עידו, באמת תודה רבה. ואני אגב רוצה רק לתת אותך כדוגמה, קודם
מיכל ככה נתנה לכם טיפ לצאת ולדבר, בין אם יש לו דופק ואין לו דופק, אז הנה ההזדמנות בפורום כזה לבוא ולדבר, זה יישום מהיר של הטיפ של מיכל, ואני מברך אותך על כך. אז אריה, יש לך, אני רואה יד מורמת כבר זמן מה, ask to unmute, כדי שתוכל לשאול גם אתה, וזאת תהיה השאלה האחרונה להיום. אריה? עוד ככה אני רואה על השטק, אז רק תרד מהשטק. ask to unmute. אריה? אריה, או שאנחנו לא מצליחים לתפוס אותו. אוקיי, מקסימום, אתה יכול לשלוח לי את ההודעה, עידן, ואז אני אחזור אליך עם תשובה עם... כן, אוקיי. אז הצלחנו, איילת, זה היה אחרי שאלה? אני רואה שאיילת עלתה. איילת? לא. טוב, אז אנחנו נסכם. אז קודם כל, אני רוצה להגיד תודה רבה לך, מיכל. אני בדרך כלל... לפני שאני אומר את התודה, אני מבקש מאותו אורח לבוא ולתת לנו את המסר האחרון לאומה, אבל יש לי תחושה שאני יודע מה המסר שלך הולך להיות. אני יכול לנחש? אתה יכול לנחש. טוב לעוף בעד עצמנו. יאללה, טוב לעוף בעד עצמנו. באמת, המסר שאני רוצה להגיד לכם, זה אם תאמינו שאתם יכולים, יש את המשפט הזה, אם תאמינו שאתם יכולים, אתם כבר בחצי הדרך. זאת אומרת, זה לא קלישאה. את הקלישאות האלה, אני לא בן אדם של קלישאות, אני בן אדם של מציאות. והמציאות היא איפה שנבחר שהיא תהיה. מה הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, ומה תכלס אנחנו עושים כדי להוביל את עצמנו לאן שאנחנו רוצים להיות. אז הנה, אז עם המסר הזה, חברים, אני קודם כל, אני חייב לומר שהיה לי מפגש מרתק באופן אישי, והוצאת אותי מאזור הנוחות, שאלתי, גם ענו לי, אז זה ממש ריגש אותי לקרוא את הדברים שכתבו לי, גם אשתי, אבל גם שני חברים אחרים. זה כיף. אז זה ממש נותן אנרגיות טובות, וזה תמיד כיף, גם אם זה היה מביך בהתחלה לבקש. אז מיכל, המון תודה. אני בטוח שזה נתן ערך, וגם כותבים פה בצ'אט כמה שזה עזר פה וכמה שזה עורר השראה. את המפגש הזה הקלטנו, אנחנו גם נעלה אותו ליוטיוב, אז אפשר להקשיב משם, גם לשאר המפגשים שעשינו. הכל בתחת אותו פלייליסט. המפגש הבא שלנו... כן, בבקשה. כן. אני אחרי לך רק רוצה להגיד מילה, חשבתי שסיימת. כן, לא, תגידי, אין בעיה. אני רוצה להגיד לכם שאתם מעוררים השראה, ובאמת, שאתם אומרים שאתם, באמת, הוא אמר שפשוט אני מעוררת השראה, אתם מעוררים השראה, אוקיי? ואני רוצה שתבינו את זה ותכירו בזה, ותדעו שלא משנה איזה מגבלה יש לנו, ולא משנה איזה לקות יש לנו, ואני יכולה לשתף אתכם שאני חולת לב, ואני מטופלת במחלקה קרדיאלית, וכל חצי שנה אני הולכת לביקורת, וואלה, לא מגביל אותי, חולת לב, הנה, זו מי שאני. אז אני אומרת, אנחנו מי שאנחנו, לא ניתן לשום דבר להשפיע עלינו ולייצר עבורנו את המציאות שאנחנו רוצים אותה. אז זה המסר שאני רוצה שתצאו איתו. בהחלט, אני ממש מתחבר. יופי, אז המון תודה. תודה, מיכל, תודה. תודה לכולכם. תודה לכם, אתם מקסימים, תודה רבה. אפשר שאלה קטנה? כן, יש עוד שאלה אחרונה? כן, כפיר? לא אלייך, זה... אליי, אוקיי. אז מכאן, מיכל, אנחנו יכולים, את ככה יכולה להמשיך ביומך, אני אשלח לך גם כמובן את ההקלטה, והיא גם תעלה ליוטיוב, אז כן, אנחנו נשאיר פה את החדר עוד כמה דקות ונסגור אותו. יאללה, חברים, אנרגיות טובות ורק שמחה ובריאות לכולנו. תודה רבה לך, מיכל. תודה רבה לכם. גם לי. ביי ביי. ביי, להתראות, מיכל. ביי. אגב, חברים... כן, בבקשה. יש... יופי, סוף סוף רואים אותך עכשיו. הנה אני. כן. אחרי שהיא ירדה מהקו? כן, היא ירדה, מיכל ירדה מהקו, כן. איך אפשר לדבר איתה ישירות בענייני עבודה? אני יכול להעביר לך את הטלפון שלה, אני אבקש את רשותה קודם, ונראה לי שהיא תסכים. אני אבדוק איתה, אבל אין שום בעיה. כי אני הרבה זמן מחפשת עבודה, ואני צריכה להיכנס לפרויקט דרך אלווין, ולא... אוקיי, לא מתאים לי עבודה. אני גם מקווה, אני אודה לך אם תוכל לתת לי את ה... אין בעיה, אני אחרי זה בפרטים. אין שום בעיה. אוקיי.
דווקא המפגש של מורן היה מאוד נחמד. מעולה. ראיתי את זה ביוטיוב, אהבתי. מעולה. אנחנו באמת נוריד את זה משם אותו, כי באמת קישרנו למי שעוד לא הספיק. זהו, אני אגב מזכיר, אם יש פה מישהו שבמקרה לא בקבוצת וואטסאפ או במיילים, אז מוזמן מאוד מאוד להצטרף. אני לא בקבוצת וואטסאפ, אני... מי זה? כפיר? אז אתה מוזמן להצטרף, דווקא ביומיים האחרונים נאמר לי שאנחנו דווקא קבוצה לא חופרת. אני הייתי בטוח שאולי כן, אבל למדתי שדווקא אולי לא, אז הנה, אם אתה מעוניין בקבוצה לא חופרת... רגע, שאלה קטנטונת יש לי אליך. כן. איך אני ביוטיוב, מה אני רושם right here, כאילו R-I-G-H-T ו-H-E-R-E, וזהו